זה תהליך, זה ייגמר, לא הרבה זמן ייגמר כל, כל החמאס וכל הסיפור הזה ייגמר, זה לא הרבה זמן. זה גם מפני הרבה יהודים חוזרים בתשובה, הרבה יהודים מתחזקים, הרבה יהודים מתאחדים, ובורא העולם רוצה שעם ישראל יהיו מלוכדים ומאוחדים. בורא העולם רוצה שעם ישראל יהיו באהבה ביניהם, שלום ביניהם, אין אשכנזי, ספרדי, חרדי, דתי, חסידתי, שמאל, ימין, כל מי שיהודי, בורא העולם רוצה שיהיו מלוכדים ומאוחדים.